תסתכל איך אנשים היינו עירים פעם, תראה אנשים לא היה להם כלום, אבל היה להם הכל. תראה אנשים הכל שלא היה להם הכל, אין להם כלום. אתם יודעים מה היה לאנשים פעם? הרבה אמונה. מה היה פעם לאנשים שחסר היום לאנשים? מצרך אחד, גלו לי מי הוא. אח שלי, אין דבר כזה. היום יש לאנשים הרבה יותר מפעם. טיטולים לא היה, היום יש. מגבונים לא היה, היום יש. היגיינה יש היום פי מיליון מפעם. יש לך בידה בשירותים, בידה, בידוש, בידוש, מידוש, חידוש, מה שאתה רוצה יש. אתה יוצא מהשירותים חדש. אתה מתקלח, אין דברים כאלה, יוצאים לך מים, מים העליונים, המים התחתונים, מים של בריאת העולם יוצא לך. שכאלה יש להם בבית מימות של, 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 של גופרית אפילו. יש להם סאונה, יש להם ג'קוזי. בוינה יש לו עמדת ברביקיו. המרפסת צופה אל הים. בניית קריוקי. בוינה, בן אדם, יש לו בבית הכל. הוא בחיים לא הדליק את זה פעם אחת, את גלה לאף אחד. יש לי חבר קנה דירה, יש לי חבר, מדבר איתכם לפני איזה 15 שנה קנה דירה. אני הרב, פניתי ג'קוזי, ג'קוזי. לא זוכר כמה, אמר לי, 30 אלף, אתה לא מבין איזה ג'קוזי. אמרתי לו, ציון, בפעם הראשונה שתפעיל אותו תקרא לי. לגלות לכם סוד, הוא גר בבית הזה כמדומני 8 שנים, 10 שנים. הוא מחר אותו, אומר לי, הרב, לא הדלקתי אותו פעם אחת, חבל לי על המים. לא הדליק אותו! חרת! ג'קוזי! פינת קדחת, פינת קולנוע, פינת... יאללה, לך הביתה! חדר נעליים, חדר גרביים, חדר איגואנה, חדר נחש, חדר דגים, חדר של הכלב, חדר של הכלבה. תגיד לי, הלו, אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, זה העושר? יש לאנשים היום דברים של אנשים... פעם את המינימום לא היה, רבותיי, היינו גרים 12 אחים ואחיות, בתוך דירה של חדר וחצי, שתי חדרים. שאלו מישהו היום אם זה אנושי. זה אנושי? מגיע, תגיד, אתה מפגר. אני מדבר עם אנשים. הרב, אני חייב לעבור דירה. אני לא מסוגל לקלוט את המציאות הזאת. מה קרה? יש לי 3 ילדים. כמה חדרים יש לך? יש לי 4 חדרים, הבית קטן. אח שלי, אם לאבא שלי היה 4 חדרים, היום היה לנו נראה לי 30 אחים. החשבון היה 10 לחדר. תגיד לי מה אתה מפגר? הרב, צפוף, אתה לא מבין. כמה מטר יש לך בבית? 122. 122 מטר, אין לך מקום? רבותיי, זה לא נתפס. לא נתפס. אני לא מבין מה קרה לעולם. או שהעולם משתגע, או שאני לא יודע מה קרה פה. אתם יודעים מה היה? פעם היה אמונה. פעם היה מלכות השם, אפילו ליהודי הפשוט, שהיה הולך לעבודה, היה לו אלוקות, היה מדבר עם השם, ריבונו של עולם, תעזור לי. רבותיי, הגענו היום למצב שאנשים חס ושלום שכחו את אבא שלהם.